טוב, הסיפור הבא, חרך את הרשת בסוף השבוע, רעיון של המזרחן דוקטור מרדכי קידר ברשת אל-ג'זירה, הנה קטע. אנחנו في اسرائيل لا نعتقد باننا نريد السلام مع العالم العربي. ليش؟ لان فقد الشيء لا يعطيه. العالم العربي لا يعلم ما هو السلام. وانتم فاقدون وانتم فاقدون العربيه. شيخ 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 هوي. بس انا بدي اذكره. شيخ شيخ بذكره. شيخ شيخ طلبت مني انا اسكت. طلبت مني انا اسكت ها؟ طلبت مني. شوف. تفضل. شوف ما يدور بين السنه والشيعة. شوف ما يدور بين الكرد والعرب. شوف ما يدور بين قبائل ليبيا وقبائل اليمن. وشوف ما يدور بين ايران وباقي الدول العربية التي تأخذها كالبيض من الارض. والعالم العربي ساكت فاشل. ليس له سلام لا داخليا ولا خارجيا. نحن سنكون يعني سعداء للانضمام للسلام العربي. إذن اعملوا السلام بينكم بين القبائل وبين الطوائف وبين الأديان بين المجموعات الإثنية. نحن سننضم إلى السلام العربي. ولكن العالم العربي اليوم مستنقع من النار والدموع والدماء. من يريد التقرب منكم؟ من يريد أن يتكلم معكم؟ العالم العربي فاشل. الأمة الإسلامية فاشلة. من يريد من يريدكم؟ דוקטור מרדכי קידר, שלום לך, לילה טוב. היה טוב. הסתכלתי עליך עכשיו כשראית את הקטע הזה, דקה מתוך 47 דקות אורכה של התוכנית הזאת, זה עדיין מרתק אותך, מה? תשמע, כשיש לך מנחה חזק, שיודע להלהיב, אתה מקבל כזה דבר. כן, בדרך כלל לא כזה טיפוס סעקני. אבל מה לעשות? כשהסיטואציה מחייבת, צריך להגיד את האמת. בפרצוף של אותם חבר'ה, לשים להם מראה, חבר'ה, תסתכלו. אנחנו לא רוצים שלום איתכם. אין לכם שלום ביניכם. עשו שלום להצטרף. אז בוא לפני שננתח את מה שקרה שם בדיוק, קודם כל את הקונטקסט, זאת הייתה תוכנית שעסקה במה? זה תוכנית הוויכוח, זה לא תוכנית, זה לא רעיון. זה תוכנית של דו-קרב בין שני צדדים, זה תוכנית ידועה לתיג'ל מועקס. כשמולך מי האיש שאנחנו רואים? ראינו קודם. אדם בשם קוקי, מכפר קוק. הוא סורי, אבל באידיאולוגיה הוא אי שם בין חמאס לאל-קאידה. ומה ששמעת לכל אורך התוכנית, זה תוכנית של 47 דקות. כן. והוא בהחלט נתן שם דברים הזויים, כאילו שאין בארץ ארכיאולוגיה יהודית, הכל פה רק ערבי 80% ונוצרי. כלומר, הוא למעשה שולל כל זכות יהודית על ארץ ישראל. זה המסר האסלאמי השגרתי. לישראל אין זכות קיום אפילו על סנטימטר מרובע בחוף תל אביב. זה המסר וזהו משהו מעביר. טוב, תשמע, צריך לבדי פעם להעמיד אותם על מקומם, ולהגיד להם את האמת. ועכשיו יש גם, בתקשורת הערבית, אין סוף ויכוחים על התוכנית הזאת. היו יותר מ-100 מיליון צפיות. יותר מ-100 מיליון צפיות. בטלוויזיה ובאינטרנט. כן. כן, כי זה באינטרנט, אתה יכול להסתכל על זה. 47 דקות. ואני לא יודע איך הם סופרים את זה, אבל יש להם איזשהו דרך לספור את זה. ויש בלי סוף טוויטים ופייסבוק. אפילו אנשים שקטעו חלקים והעלו, כן, קיטועים ליוטיוב ולכל מיני אתרים אחרים. עכשיו, אני יכול להניח שכל האמוציות האלה שרואים בדקות האלה, בעצם רוכבות על כל הסערה שקיימת בעולם הערבי, אפרופו ההצהרה של טראמפ, אני מניח. בהחלט, יש שם ויכוח, האם להזין לי או לא. יש הרבה שם שאומרים, תראו, הנבלה הציוני הזה, הוא צודק. מה, השאלה, למה מביאים אותך בכלל לשידור של אל-ג'זירה? גם זה השאלה, למה אל-ג'זירה נותנת פתחון פה לישראלים? יש, מתקיפים את המנחה, הוא בכלל דרוזי, מסוריה, יש כאלה שמתקיפים אותו בגלל הדבר הזה, שהוא בכלל ציוני, שהוא נותן לנו, כן, לישראלים להתראיין אצלו. נורמליזציה הוא עושה איתנו, זו מילה גסה בעולם הערבי. אבל יש מצד אחר, גם אנשים, בעיקר נשים, שאומרות, תעזבו, הבן אדם צודק. בעיקר נשים, אתה אומר. נשים. למה? דוקטור קידר, מה המשמעות של רעיונות כאלה שאתה עושה, צריך לומר, מעט באל-ג'זירה, לכל מערך ההסברה שלנו מול העולם הערבי? לדעתי, זה דבר ראשון נותן לנו, לאנשי ההסברה שלנו, לדעתי, את הדרך איך להופיע בתקשורת הערבית. לצערי, המסר של הגורמים הרשמיים הוא מסר של התרפסות, ליקוק עליהם, לא תמיד, אבל לפעמים אתה רואה את זה, וניסיון להרגיע, וניסיון להפיס את דעתם של המסכנים, אותם כן, הערבים והכל, כדי שיעזבו אותנו במנוחה. כלומר, היכולת הזאת לומר להם, לא, אנחנו לא רוצים לעשות אתכם שלום, כי ככה אתם נראים, אלה הפנים שלכם, אתה אומר, זה אצל מעטים בלבד. אני אגיד לך למה, זה נורא פשוט.
ברגע שאתה אומר שאתה רוצה שלום, המחיר עולה. כי אתה רוצה שלום, בקרות אם אתה רוצה שלום עכשיו, שלום עכשיו, אתה רוצה את זה עכשיו, אתה צריך לשלם הרבה. אתה, אני בא אומר, חבר'ה, לא רוצה שלום. כמה אתם, מה אתם משלמים לי כדי שנתן לכם שלום? ככה צריך, ככה, זה שוק. צריך להתנהג את זה כמו בשוק. לא, זה לא, זה לא מה שאני צריך, רק מה, אתם לא חושבים כמו ישראלים, כמו אירופאים. תגיד שאתה רוצה שלום. ומיד אומרים, אנחנו לא צריכים את זה, לא צריכים את זה, לא צריכים את זה. ברגע שאמרת שאתה מוותר על משהו, אז המסע ומתן כבר על מה שאתה לא רוצה לוותר. טיפשים, תגיד שהכל שלי, בואו עכשיו שבו איתי ונראה מה אני נותן לכם. טקטיקה מעניינת. אני פרסמתי מאמר, 10 הדיברות למסע ומתן עם סעודיה. אתר מידע, תסתכלו ותראו. דוקטור מרדכי קידר, לעונג כרגיל, תודה רבה לך. עונג שלי.